טוב, בעזרת השם, היום אנחנו עושים שיעור חורג מהסדר הרגיל בעקבות המצב הביטחוני בארץ. המצב לא פשוט בכלל. המצב לא רק שהוא ימשיך, הוא ילך ויהיה גרוע וידרדר עוד ועוד ועוד ועוד. רק תן לנו מקורות. אנחנו בעזרת השם ניתן את המקורות, והדברים הם ברורים כשמש בצהריים. גם נראה איך הם מתבצעים בשטח, איך זה נראה כלפי חוץ, ואיך אנחנו מוצאים את זה במקורות, מה שנקרא. ואם אנחנו צריכים באמת לשמוח ולהיות עצובים, המצב באמת הוא כבר כמה וכמה פעמים יצא לי ששמעתי את הזוועות שיש במה שקורה בגזרה וכו'. זה כמעט פרסתי לבכי, אני לא יודע איך באמת, התאפקתי לא לבכות, אבל לשמוע על הדברים הנוראים האלה שחיילי גולני וחטופים ובנות, בנות ישראל, איפה נמצאות עכשיו וכו'. אז אנחנו צריכים בסייעתא דשמיא בשיעור הזה לראות באמת מה התכלית של כל זה, מה המטרה של כל זה, איך אנחנו מקבלים מזה את המסר הנכון ועושים את הפעולות הנכונות על מנת שנגיע לתוצאה הנכונה ולא חס ושלום נפספס את ההזדמנות של חיינו. אז קודם כל נתחיל במה שכותב, או בשביל שהדברים לא יישמעו קצת יומרניים, נתחיל במשל. את המשל הזה פעם הבאנו כאן גם כן, אבל יש מצווה בלחזור חזרת. והמשל של חז"ל מדמים ואומרים, ניקח ציור, בן של מלך שנמצא בארמון, רגיל בכל תפנוקי המלוכה, לא חסר לו כלום, יש לו את כל סוגי הפירות, כל סוגי הירקות, והכל טרי יום יום. יש לו מיטה נוחה, יש לו מצעים נקיים, יש לו מקלחת נעימה. אם אתה חושב שאני סתם עכשיו מעריך, כאילו זה כל דבר שקול. יש לו בגדים תמיד מכובסים ומגועצים, יש לו הכל בכל מכל כל. אם בן המלך צריך משקפיים, שמת עכשיו את המשקפיים, נכון? אם הוא צריך משקפיים, מה הוא עושה? אבא. ואז מה? ישר. אם הוא בן של מלך הוא לא צריך משקפיים, הוא רואה 6-6. עושים לו מיד משקפיים. מה הבעיה? יש בעיה? אין בעיה. אצל המלך אין בעיה, יש לו הכל. אבל כפי שכתוב בפסוק, או ישמע נשארון מהיבת, שמנת אבית כסית ואיתו שלא הרסר, והנה הילד התחיל להיות כבן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. והבן התחיל להיות כמו עשיו, ויהי בעיניו כמתעתע, עשה מעשים שלא יעשו. המלך גער בו, אמר לו, תשמע, אם אתה תמשיך בדרכך הקלוקלת, אני אזרוק לך מהארמון, אני לא אין פה חוכמות, אתה צריך להתנהג ולהראות את גינוני המלכות כאן במלוכה. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, לא בבית ספרנו מה שנקרא, לא בבית המלוכה, לא בארמון. הבן אמר כן, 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 בסדר, והמשיך לעשות מה שאבא שלו בדיוק אמר לו לא לעשות. הגיע היום שבו המלך ציווה על 2 ממשרתיו שיקחו את בן המלך ויזרקו אותו לג'ונגל. כאשר בן המלך מגיע לג'ונגל, אז ביום הראשון עוד איכשהו, אולי זה קצת היה מעניין, מקום חדש, לא מכיר, שפתאום כבר השמש התחילה לשקוע מה שנקרא. אז מה עושים עכשיו? איפה המקלחת הנעימה? אני רוצה להתקלח לפני השינה. אין מקלחת. יש נהר, אולי איזה נחל שזורם שם, קפוא, קרח, בא מהערים, בג'ונגל. יכול להיות שבן המלך ככה ישים את הרגל, איזה קור, וואי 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 וואי, לא מסוגל. להתקלח, איך להתקלח ככה? טוב, הוא רוצה לישון, איפה המיטה הנעימה עם המצעים, עם הריחות הנעימים, איפה? איזה מיטה, אין לך פה איפה לשמעת, איפה זה? הכל פה
דיונות, אבנים, עצים, שיחים, קוצים, דרדרים, מה תעשה עכשיו? איפה 4 קירות? איפה הביטחון שהיה לו? הוא שומע עכשיו יללות של כל מיני זאבים וכל מיני אריות ודובים. נו, מה עכשיו? טוב, הוא רעב, איפה כל הסוגי מטעמים וכל סוגי הפירות והירקות שהיה לו בבית המלך? איפה הם? איזה סוגי פירות, איזה ירקות. יש כאן כמה עלים, אולי אם היה גת, הוא היה גם מבסוט, אני לא יודע, אבל לא היה שם גת. ג'ונגל. וכל מה שהוא היה רגיל בו, והיה לו אותו מצוי כל הזמן, ברגע אחד נלקח ממנו. אם עכשיו הוא צריך משקפיים בו אז, הוא כבר לא יכול לעשות משקפיים בג'ונגל. כי הוא בג'ונגל. אם הוא צריך שיחפשו לו את הבגדים, אין מי שיעשה את זה. אין את כל הפינוקים והתענוגים שהיו לו בזמן שהוא היה בבית המלוכה. כעבור 2 ימים שהוא חי בחירוף נפש וכבר בגדיו מלוכלכים ולא נראים כמו שהם היו בתחילה שהוא הגיע לג'ונגל, והוא ככה בפחד ואימה רועד מקור, רואה פתאום שמגיעים עבדי המלך, שמח שמחה גדולה. סוף סוף הוא יחזור לארמון, אבל לפלא הוא רואה שעבדי המלך מתחילים לבנות לו ולסדר לו איזו בקתה קטנה, כמו צימר, משהו חבל על הזמן, כמו צימר. עשו לו גדר, גינה, נדדה, הכל. חשבו ישמח, ראו שהוא בוכה. למה אתה בוכה? מה אתה? תראה איזה יופי עשינו לך, תראה, צימר! צימר בג'ונגל! אבל אתם לא מבינים. עד עכשיו במשך 2 שבועות אני מחכה ומצפה מתי אבא יחזיר אותי חזרה לארמון. שם היה לי הכל, בכל, מכל, כל, כן יהיה לנו. תגידו אמן. כל ישראל. כל ישראל. ואילו עכשיו, שאני רואה שאתם בונים לי כאן בית, אני מבין שאבא, אמן, אני מבין שאבא לא רוצה לראות אותי עוד הרבה זמן, לכן הוא ציווה עליכם לבנות לי כאן בית, ובשביל זה אני בוכה. אז יהיה לי איפה לשים את הראש, אני אהיה שמור בפני חיות רעות, ומה שנקרא, יהיה לי מיטה נחמדה, אבל זה לא אותו דבר. עכשיו תעשה כביסה לבד, עכשיו הכל לבד. עמדתי על הראשון לספר לכם, לא לספר לכם, אני אספר לכם. הבת הגדולה שלי שתהיה בריאה. יש לה טלפון. מאיפה הטלפון? יש קו. ואיפה הקו? בבזק. רמי לוי. יש ברוך השם איפה לישון, מה לאכול, לשתות, הכל, נכון? עד גיל, בני עין הרע מפורת יוסף, כבר הגיע 18 וחצי, לא נתפות חתונה, יופי, הכל טוב. לימודים, מי משלם? הברון. 1,400 שקל כל חודש. סמינר, וואי, רוצה ללמוד איזה מקצוע, איזה זה. דיברה כך ודיברה כך, דיברה כך. התראיתי בפעם 2, אין עונשים עליהם כן. מזירי, עזרתי. בכל המועד סוכות החלטתי, זהו, אין טלפון יותר, ואני עכשיו מתחיל למה שנקרא לסגור ברזים, אבל לא נעים עכשיו כל המועד, אני לא אצייר אותה. צאת חג הסוכות, צאת שמחת תורה, תביא את הטלפון. למה? תביא את הפלאפון, קודם כל תביא אותו. אין לך פלאפון. למה? בצורה שבה דיברת, בצורה שבה זה לא, אני לא אתן לדבר כזה לקרות, אין דבר כזה. זהו. מה, לא יכול להיות, לא דיברתי, כן דיברתי, סליחה, נגמר הסיפור. טוב, אחרי איזה יום, עם הטלפון, אמרתי, מה אתה שם הטלפון? לא, מה זה? אמרתי, לא הבנתי, אבל אמרתי לך, לא, תראה, אני צריך להסביר, אמרתי, אתה רוצה לדבר איתי, לשאול אותי, תבוא בצורה יותר מכובדת, תבוא איתי שלי אבא, על מה, למה, נדבר, נפתח שיחה, אבל לא ככה, תעשו טוט, מה זה הדבר הזה? למה אמרתי לכם את כל זה? בשביל עכשיו שתתחיל להעריך, אמרתי, יש לך חשבון בנק מצוין, תקני לך טלפון, תעשי לך קו, תתחילי לשלם. גם על הלימודים, 1,400 שקל בחודש, מה הבעיה? נכון? קלה קלות. רק 1,400 שקל לחודש.
ילדה בת 18.5 שבקושי עובדת כמה שעות בשבוע, נו מה, סיפור. אבל ככה לומדים להעריך לצערנו הרב. מתי שיש לאדם משהו, הוא לא מעריך אותו. מתי הוא מעריך אותו? שלוקחים לו אותו. אז אותו דבר בן המלך. הוא אומר, תשמע, עכשיו אני פה לבד בג'ונגל, מה, אתה מנחם אותי שבניתי לי פה בקתה? זה מצער אותי. אומרים חז"ל, הנמשל מובן מאוד. מה זה הנמשל? עם ישראל. היה לנו בית המקדש פעמיים, אכלנו משולחנו של מקום. אם ניסיתי קצת להמחיש בצורה גשמית מה זה תפנוקי המלוכה של ילד שהוא נמצא על כס המלכות אצל האבא שלו, זה אפילו לא משתווה ביחס. כן, ננסה לדמיין את היחס של מישהו שרגיל לתפנוקי מלוכה, פתאום מגיע לג'ונגל. איך היחס? זה קיצוני מאוד. היחס שלנו בתענוגים ובהנאות שהיו לנו בזמן שהיה בית המקדש קיים, לעומת כל ההנאות שיש לנו כאן היום בצורה הטובה, לא בצורה של מלחמה כמו עכשיו, אלא בצורה הטובה ביותר, דהיינו בצורה שיש שקט וכולם הולכים לעבודה וחוזרים ועושים נופש פעם בשנה, פעמיים בשנה. איזה יופי, תענוג, טסים איטליה ולבומביי, זימבבואה. איפה? כל ה... דובאי, טסים, עושים טיולים. מה רע? מי צריך בית המקדש? מישהו צריך בית המקדש? יש בומביי, איך אמרנו? יש בומבה. דובאי, דובה. ביטומי. תומי. בנטומי. דובאי, דובה. כל שם דובה. אז נו, אז מי צריך בית המקדש? טיפשים שכמותנו. למה? אם אנחנו מבינים במשל את היחס של בן המלך שנמצא בבית המלך, כמו שניסיתי פחות או יותר להגיד, יש לו מצעים, יש לו מיטה, יש לו מקלחת, יש לו הכל, נכון? אבל הוא נגיד התרגל לג'ונגל. אחרי 20 שנה שהוא בג'ונגל, רגיל לג'ונגל. אז מה תגיד, שעכשיו יותר טוב לו מאשר בבית המלוכה? הוא יגיד לך, מה רע לי פה? הוא אומר לעצמו, נגיד, יגידו לו, תחזור לארמון. הוא יגיד, מה רע לי פה? יש לי פה בקתה, הנהר המים שם זורם, אני מחבש את הבגדים, פה אני עושה את זה, פה אני עושה את זה, פה אני עושה את זה. אתה סובל. אתה לא מבין שאתה סובל. הוא אומר, מה, אני רגיל בזה. מה זה? לחבש את הבגדים ככה ביד בנהר עם מים קרים, נו בסדר, אחר כך מפשירים אותם קצת ככה, ניסים ככה להפשיר, שלא יקפו מהכאבים, ואז עוד פעם עושים, וזהו, מה הבעיה? נכון, מה הבעיה? אפילו האמהות שלנו, ככה היום היה לך בסדר, פיילה, לא ידעו משהו אחר. היום, תגיד לי, אישה אין מכונת כביסה? תגיד לעצמי, תחפשי ביד? יש דבר כזה? אתה רוצה לקנות בגדים חד פעמים. אני רוצה להביא פה איזה נקודה, תבינו רק את הרעיון ונמשיך הלאה. הרעיון מובן? היחס בין ארמון לבית מלוכה לבין ג'ונגל הוא שמיים וארץ, גם אם התרגלת על הג'ונגל, נכון או לא? התרגלת על הג'ונגל, אז מה אם התרגלת על הג'ונגל? מה זה אומר שאתה חי פה חיים טובים? אתה חי פה בייסורים, אתה חי פה בצער. מה זה ארמון? אמרנו מקודם, יש לו הכל בכל מכל, תמיד מגישים, פורסים לו שולחן. לא במשל, בנמשל. רגע, אמרנו, היה לנו בית המקדש. היינו, אנחנו זכינו. יש הבדל במשל לנמשל. למה? כי במשל, שאתה נותן, הוא היה רסמי בארמון, והוא היה רסמי בזה. אתה יכול לבוא אליו בטענות. אבל אצלנו, הדור הזה, זה באמת, זה תמיד אני שומע גם את הצעקה הזאת, תשעה באב וזה. איך אנחנו יכולים לבכות, ואתה מכיר את הטענה החוזרת הזאת. איך אנחנו יכולים לבכות על אמרנו שלא הכרנו לך. זה כמו תינוק שנולד, לא הכרתי אמא שלו, הוא נולד בן חודש, לא עלינו, אמא שלו נפטרה, אמרו לו תבכה על אמא שלך, אבל אני לא יודע מי זאת, על מה אני אבכה. נכון. אז איך מחדדים את הנקודה הזאת? אתה מבין מה אני קורא? איך באמת מעוררים את הבן אדם לראות מה אנחנו מפסידים? מה אנחנו... הרי אנחנו לא מכירים את זה, לא נולדנו בזה. מראים לו דוגמה של אמא אחת עם הילד שלה, ככה יש לך, אין לך. לנו אין דוגמה כזאת, אין לנו עוד בית מקדש עם עם שאני רואה איך הם עושים. טוב, עכשיו תשובה. בדיוק מה שניסיתי לעשות בכל הדקות האחרונות, זה מה שצריך לעשות האדם עם עצמו כל הזמן.
לעשות השוואה ולנסות להתבונן. שאמרנו והסברנו מה זה כוח ההתבוננות, שאדם מתבונן במשהו מסוים, אז כוח הדעת שלו ננעלת על אותו דבר, נכון? ככה הוא מצליח להגיע ולחדור לאותו דבר. אז ברגע שאדם מתבונן, על מה הוא מתבונן? מה היחס בין אדם שרגיל, כמו שאמרנו מקודם, בכל תפנוקי המלוכה, בארמון, כפשוטו ממש, ילד שרגיל בתפנוקי המלוכה, שהגיע לג'ונגל עם חיות רעות, והוא אוכל שם חלזונות, וכל הבא ליד, העיקר להשביע את רעבונו. וגם אם תגיד לי שאחרי 20 שנה, הוא כבר התרגל, הוא כבר לא שכח, כי הוא היה ילד קטן יחסית שהוא הגיע לג'ונגל. עכשיו הוא כבר התבגר, כבר יש לו שריון של צו על הגב, ואת זה מקדימה, חץ וקשת, והוא תופס חיות, הוא תופס ארנבות, מה זה טעימות? משהו, מעדן, חבל על הזמן. לפעמים הוא תופס גם חזירים, משהו חבל על הזמן. כן, זה בן של מלך גוי, לא צריך שיהיה. רגע, בואו לא, מעכשיו אין שאלות, בסדר, אנחנו ממשיכים. אם יש שאלות בסוף, נענה עליהם בלי נדע. אז עכשיו, אם אנחנו נעשה את ההשוואה הזאת ונבין שתשמע, אומר, תשמע, אני לא יודע מה, אתה אומר לי בוא תחזור לארמון. לא יודע, תראה, טוב לי פה, אני אוכל בשר, יש לי פה הכל, מה חסר לי פה? מה זה מה חסר לך פה? ניקח רק כרעיון, כדוגמה קטנה. נאמר עכשיו שאנחנו, בשביל לעשות יין, מה אנחנו צריכים לעשות? יין. לדרוך על הענבים. רגע, קודם כל, קח את כל הצימוקים האלה. כן, קורא להם צימוקים, כי הענבים נראים בגודל של איזה פיסטוק כזה קטן. אתה לוקח את כל הענבים, לוקח מלא ענבים, מכניס את הכל בתוך חבית, עושה תהליך עכשיו, ארוך. שיבוא בעזרת השם משיח צדקנו. ויהיה בית המקדש בנוי ועומד על תילו, השפע היום בעזרת השם, אם בקולו תשמעו, השפע שיורד לעולם הוא לא רק בשפע הרוחני, אלא גם משפיע על הגשמי. כתוב שיהיה ענבה, הענבים יהיה ענב בגודל חבית. ולא רק זה, אלא הוא כבר יהיה מוכן לשתייה. אתה לוקח את החבית, כתוב אתה לוקח את הענבה. רגע, אני לא זוכר איפה זה כתוב, אבל בבן איש חי גם את זה, בשם חז"ל. הוא אומר, אתה לוקח ענבה אחת גדולה בגודל חבית, שם אותה בפינת החדר, תוקע בברז, ויש לך יין. בלי שמרים, בלי סופלית, בלי כל מיני... אשר מהדרים. מה זה מהדרים? חבל על הזמן. השפע יהיה בכזה רמה של... אתה תרגיש מה זה בן מלך. אם הקדוש ברוך הוא כתוב מלכותה דהרעה, כן מלכותה דהרקייה. דהיינו אם הקדוש ברוך הוא מראה לנו כאן בעולם הזה, מה זה מלך שיש לו בן מלך? איך הבן מלך הזה נראה ואיך הוא... אז אנחנו צריכים להבין שאם הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, שהוא ברא את כל העולמות כולם, והוא רוצה לענג אותנו ולהשפיע עלינו שפע בלי גבול. אז מה אתה חושב לעצמך? שתשמע, אני לא יודע מה זה בית המקדש, טוב לי ככה, טוב לי בג'ונגל. אז אם אתה לא מבין מה אתה צריך ללכת, לא נורא. אז אם אתה לא מבין, תכף נסביר מה קורה, וזה מה שקורה איתנו היום, בועז, בדיוק היום. בגלל שאנחנו לא מבינים באמת מה הפסד. אבל עוד חזון המועד, כמה דקות בסייעתא דשמיא. אומר רבי אליהו אליעזר דסלר במכתב מאליהו, חלק ג' במאמר גלות וגאולה. אני אדלג כמה חלקים דווקא מעניינים, אבל רמזו לנו חז"ל עניין התגרות זו בזו של מלכויות השולטות בעולם, אף על פי שתרוויו, זאת אומרת גם גרמניה וגם אדום ורומי מאדום, בכל זאת לוחמות זו בזו. והן במהר"ל בנצח ישראל שכתב הנלאה פהני וכו', פירוש שמלכות רביעית מחולקת, וזה מלכות של הדורנו, מה שנקרא של ארצות הברית. מהגמרא נראה שהריב ביניהם הוא תוצאת ריסונן על ידי הקדוש ברוך הוא. וכתב המהר"ל עוד וכו', הביאור הוא מכיוון שהקדוש ברוך הוא מונעם מלהוציא לפועל את מרצם וכוחם כנגד עם ישראל,
צריכים הם לתחליף. הם לא יכולים, באדם הוא כמו שנקרא כולו פקעת, אז מה עושה? בסוף הוא יורה על החבר שלו, העיקר שהוא כבר להציא את די, כבר לא מסוגל להחזיק את זה. אז הקדוש ברוך הוא מונע אותו מלפגוע בעם ישראל. במי הם פוגעים? אוקראינה, זה, כל פעם יש איזה, כן, אז הם הורגים, שם עשו טבח. כן, זהו עניין המשבר כלים בחמתו. אם אין אדם יכול לשבר כלים של אחרים, אז מה הוא עושה? משבר כלים של עצמו. למה? כדי לתת פורקן לכעסו. וכן רואים אנו במלכויות אדום. לו לחמו אדום ורומי כנגד כוחות הקדושה, היו הן מאוחדות, וחס ושלום לא היה גבול לכוח ההרס שלהם. רק הודות לריסונן על ידי הקדוש ברוך הוא מלשלוח יד בעם ישראל, לוחמות הן תדיר זו בזו. וזה נותן אפשרות לעצמאות וחירות עצמאות במדינות אחרות, שלולי הריב שביניהם היו תחת מרותם. אך עיקר הממשלה נתונה למלכויות אדום, אשר שלטונן מתפשט על פני כל העולם כולו עד לביאת משיח צדקנו. ועד אז לא יהיו שלום ושלווה בעולם מחמת התגרותן התמידית. וכן מבואר בדברי התרגום בישעיה לכתוב, למען ציון לא יחשה ולמען ירושלים לא ישקוט. מה כותב התרגום? עד דעביד פורקן לציון לא אניח לעממיה, ועד דהייתי נחמה לציון לא אשקיט למלכותה. תמיד יהיה בלגן. אתה אומר מה, לא יכולים כבר לבחור איזה מישהו שיהיה שקט? אין, זה שטויות, אין דבר כזה. הוא יעשה שלום, הוא יחתום על הזה, יוותר על כמה חלקים, יהיה שלום. מה אומרים? יהיה שלום? הנה, רואים איזה שלום. עכשיו שימו לב טוב. סופה של מלכות הרביעית, שזה המלכות אדום, הרי היה לנו 4 מלכויות, נכון? אני דילגתי פה את ההקדמה. מלכות יוון, מלכות רומי, מלכות פרס ומלכות אדום. נכון? מדי ואדום. יוון? יוון זה הייתה 4. מלכויות או גלויות? מלכויות. מלכים, עמים. רומי, יוון, מדי גלויות שלנו כבר. על העמים ששבו. מדי זה פרס. מדי זה פרס. בסוף התחלקה ל4 יוון. מלכויות גם לאדום ולא הכל. זה אנחנו מתארים שלנו. גלויות, שפרות וזה לא, סליחה. מלכות בבל. עוד פעם. רבי נחמן פתח, ואתה לא תירא, אל תירא עבדי יעקב. מדבר ביעקב, דכתיב אמר רבי שמואל בר נחמן, אלו שרי אומות העולם. דאמר רב שמואל בר נחמן, מלמד שירא הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, שרו של בבל עולה 70 שלבים בסולם, ושל מדי 52, ושל יוון 180, ושל אדום עולה ולא יודע כמה, ואז הוא פחד באותו זמן, התיירא יעקב אמר וכו'. אז יש לנו, אמרנו, בבל, יוון ומדי, ואדום זה מלכות אחרונה. סופה של מלכות הרביעית אינה דומה לסופן של כל המלכויות האחרות, וזה מה שכתוב בויקרא במדרש, ואת החזיר זה אדום, והוא גרה לא ייגר, שאינה גוררת מלכות אחריה. כל מלכות שנפלה גררה אחריה מלכות אחרת חדשה, אבל על החזיר כתוב והוא גרה לא ייגר, שזה נאמר על מלכות אדום, שכמו שחזיר והוא גרה לא ייגר, ככה הם לא יגררו אחרי מלכות אחרת. ולמה נקרא שמה חזיר? שמחזרת עטרה לבעליה. הדאוד הכתיב, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרסה, והייתה לאדוני מלוכה. איי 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 איי. חבר'ה, צריך להתכונן, תכף נשמע דברים נפלאים. מלכות אדום אינה גוררת אחריה מלכות אחרת, מאחר וכוח שליטתה
הוא עד לסוף הנהגת העולם הזה עד ימות משיח. כמבואר לעיל, הוא מחזר את עטרה לבעליה. כלומר, מלכות משיח צומחת ומתגלה מתוך מלכות אדום, שעל ידי חורבנה של מלכות אדום עולה ומתגלה מלכות שמיים, והייתה להשם המלוכה. חורבנה של אדום יבוא רק על ידי חורבן העולם הזה. כאשר, עכשיו נדקדק, כמו שעשינו בשיעור של לפני כמה זמן, כאשר מביא הקדוש ברוך הוא את העולם למצב שיסודות חיי העולם הזה יתמוטטו, השלווה תתערער, חיי הפרט יהפכו לחיי דאגה, פחד וייסורים, וכל העולם כולו יעמוד תחת אימת הרס וחורבן. אז יתגלה לעין כל שהתרברבותו של האדם וגאוותו על התקדמותו וכיבוש הבריאה כביכול מביא רק לאבדון. אז יכירו את ההיעדר וההפסד שבחיי העולם הזה כשהם מרוקנים מכל תוכן רוחני בו אז. רק אז. המובילים רק לכליה ואבדון. וכשיתייאש האדם מלהשיג רצונותיו ותאוותיו, אז יתגלה ראש של משיח, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרי סער. ותיראה ירידתה וחורבנה של מלכות אדום לעין כל. כך ארונו חז"ל בסנהדרין וכו'. ואיפה האסלאם פה? האסלאם יש לך עכשיו. נו, זה אחת המלכויות שלהם. אדום זה... כן, של אדום. זה הנוצרים. גם, לא דבר. אני שמעתי שהשלטון החמישי אחרי... זה מה שנקרא באב, אשכנז, גרמנים, יבואו... להחיסם בלא עם. בגוי נבל להחיסם, נכון? כתוב בלא עם. מה זה בלא עם? זה אותם הפלסטינאים. כן, מה אתה אומר? מה ששמעתי שגם כתבו, אבל לא... בכמויות כל האחרון שישתו בעולם, זה המוסלמים, גם ישתו על היהודים, ורק אחר כך יבואו משיח ושמות העצים. אבל אני לא יודע מה אתה אומר, הגרמנים. בואו נראה. אנחנו אומרים יש 9 חודשים, כמו שהוא אומר, 9 חודשים. נכון, בואו נראה. יהיה תחת ממשלת... בואו נראה מה צריכים לעשות, רבו ישי. בואו, אנחנו ממשיכים. אם אפשר, שהדיבורים יישמעו רק מהכיוון הזה, בסדר? חותמים לך. אתה שומע, גבריאל? אומר החפץ חיים, יש 3 אנשים בחדר. יש אנגלי, צרפתי ורוסי. מגיע מכתב באנגלית. למי נותן את המכתב? למה לא לצרפתי? מה זה אפליות? מה? הוא לא יבין. נכון? הוא לא יבין מה כתוב. מה אתה עושה? זה יעזור. אתה מה הקשר? מה? לא יעזור, נכון? אומר החפץ חיים, כאשר יש איזשהו אסון בעולם, או איזה מלחמה, ומלחמות אני עשיתי, אמר השם. אומר החפץ חיים, מה זה בעצם? זה בעצם מכתב מאת בורא עולם. מכתב שמגיע מאת בורא עולם, למי הוא צריך להגיע? למי שמבין את השפה, נכון? ליהודי. למה? כי ברגע שאנחנו ראינו כבר כמה וכמה מכתבים ולא התייחסנו אליהם. וכמו שאמרתי מקודם, ראינו מכתבים. שמענו על מכתבים רחוקים שהיו בהתחלה בחוץ לארץ. אם זה רעידת אדמה, אם זה סופות, אם זה אסונות טבע כאלה ואחרים. זה רק בורא עולם, אף אחד לאחר לא יכול לעשות. שריפות ענק. פה היה גם התערבויות של קצת כמה מרשעי העולם, אבל בואו נאמר שחלק לא. בסדר, נגיד. וגם זה בגזרת השם יתברך. זאת אומרת שהתעלמנו מהמכתבים שהקדוש ברוך הוא שלח לנו כל פעם. למשל, למה הדבר דומה?
לאב שמטרה בבנו פעם ושתיים אומר לו תפסיק, אם לא אני אתן לך עם החגורה, והבן לא מקשיב וממשיך לעשות מה שלא יעשה. האבא לוקח את החגורה ומשכיב אותה למיטה ומצליף על המיטה והשומעים פח, והילד ככה צריך מה? להזדעזע ולהבין שעוד מעט זה יכול לנחות איפה? עליו. אז הקדוש ברוך הוא בהתחלה הנחית בכל מיני מקומות בעולם וזה הלך להתקרב. זה הגיע לאוקראינה, טבח, נכנסים ובלגן, ופה מה? רוצים לנסוע לאומן, בסדר, אבל הבנו את המסר של מה בורא עולם רוצה מאיתנו? הבנו באמת מה אנחנו צריכים לעשות? לא, המשכנו כרגיל, דובאי, יש מקומות שעדיין אין בארץ ישראל בהם, נכון? אז שבא הטבע בטרור עכשיו. רגע, אנחנו תכף, לאט לאט אנחנו מגיעים לחגורה מתחילה להצליף. ברגע שהקדוש ברוך הוא מתחיל להצליף בנו, זה כבר די, אנחנו צריכים כבר להיות טיפשים בשביל להמשיך לא להתעורר. זה כבר ילד כסיל, ילד אומרים לו, תיזהר, עוד פעם, תיזהר, נותנים לו מכה, והוא ממשיך. מה עוד מכה? ממשיך. מכה מה אתה רוצה? נהרוג אותו? אבל די, מה שנקרא, פעמיים, די, עצור, הבנתי, אבא, מספיק, נכון? אז עכשיו לצערנו הרב, אחת הנבואות, כתוב שמתי תתחיל מלחמת העולם השלישית? סוכות. זה היה בסוכות. תגיד, זה היה בדיוק זה, שמחת תורה, סוכות, מה זה? זה חג אחר לגמרי. זה חג אחר לגמרי, אבל זה כבר התחיל איפה? בסוכות. התוכנית שלהם כבר חודשיים לפני. עליו תכנית. תכלס, מתי היה? היה בשמיני עצרת. שמעתי רב גדול גם אומר את זה. הוא אומר, יש שמיני עצרת, אין קשר בין גוג למגוג לזה. אפשר להגיד שמתחיל גוג ומגוג, אבל זה לא. זה לא מה שכתוב בסוכות, זה לא סוכות. אנחנו בעזרת השם רואים לאן הדברים מתקדמים, ואנחנו נראה בעזרת השם עוד כמה דברים, ואז... גם בכלל, לגבי הנבואות, אני שומע הרבה רבנים, כל אחד מפרש את הנבואות של גוג ומגוג אחר, בצורה אחרת. איך זה יהיה? איך זה יהיה? מפרשים. למה? כי לא מבינים את זה. לא כי לא, נכון. כי הרמב"ם אומר, עד שלא יהיה, לא נדע איך יהיה. בסדר, אבל לפי מה שכתוב בנבואות. בהתחלה, אחד אומר יבואו האמריקאים, והערבים, על ירושלים. ועד הם הסתכסכו ביניהם, ואז שניהם... כך כתוב. נכון, כך כתוב. הוא עושה למה אתה צוחק? אבל רונן, לא הבנתי למה אתה צוחק. לא צוחק, הם בדרך. ברור שהם בדרך. נו, הם בדרך שהם בדרך לפה. הם רוצים לסייע למדינת ישראל. כאילו. זה הבלוף הכי גדול שיכול להיות. אנחנו תכף נגיד, אנחנו נפוצץ פה את כל המיתוסים בפנים בעזרת השם, אבל תנו לנו כמה דקות כי לא נשאר לנו הרבה זמן ויש הרבה מה להגיד ויש פה הרבה דברים שלא תסכימו איתי, במיוחד משורי חדשות יומם ולילה. רגע. אני רק אגיד לכם, בואו נראה מה צריך לעשות סופו של דבר שיצא פה כאילו מלאכה למעשה. רבו ישי, תבטיח להם שבסוף יש נחמה. הקדוש ברוך הוא שולח כל הזמן מכתבים. והוא שולח את זה לעם ישראל, למה? כי אם תגיד לגוי שזה בורא עולם שבא ומטריע בנו ורוצה שנעשה את הפעולה שנגיד עוד כמה דקות, הוא יגיד לך מה הקשר? מה זה קשור? יש בעיות, יש סכסוך. עם זה וזה, הם שונאים את אלה, הם אוהבים את... לא קשור לה, זה העולם הזה, אין פה משהו יותר מזה, לא? אנחנו מבינים את המכתבים. אבל מי שלא שם לב להפטרה של יום טוב ראשון של סוכות, אז אני מקריא לכם כמה פסוקים. והבאתי את השלישית באש. מי זה השלישית? יפה מאוד, עכשיו מה שאנחנו נמצאים, אנחנו השלישית מה שנקרא. והבאתי את השלישית באש, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כמחון את הזהב. הוא יקרא בשמי, ואני אענה אותו.
אמרתי עמי הוא, והוא יאמר אדוני אלוהי. מי שלא יקרא בשם השם בזמנים האלה, אוי לו, ואוי לנפשו. הנה יום בא לאדוני, וחולק של עלייך בקרבך, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה העיר, ונשסו הבתים, והנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה, ויתר העם לא יכרת מן העיר. ויצא אדוני ונלחם בגויים ההם, כי יום ילחמו ביום קרב. וכו'. ועמדו וכו'. רגלה בהר זיתים. אני לא יודע ממה אתם מעודכנים, מה אתם לא מעודכנים. אני ביקשתי מכל מיני אנשים שישלחו לי עדכונים. כי אין לי אפשרות להתעדכן. אבל יש לי את הפלאפון הכשר הזה של הדרן, שהוא יכול לקבל וואטסאפ. אז ביקשתי שישלחו לי סרטונים של וואטסאפ, כי אני לא יכול, אין לי גוגל, אין לי כלום. אז עדכנו אותי בכמה דברים שקרים. ואני שמח שעדכנו אותי, אבל עצוב מאוד על המצב. כי המצב, למי שלא מבין את המצב, זה ברור כשמש בצהריים. א', המשחק מכור, הכל היה פה תוכנית, לא של השב"כ, אלא של דרג הרבה יותר גבוה מזה. זה משהו שאמרנו ורמזנו אותו כמה פעמים פה בשיעורים. להרבה אנשים קשה לקבל את זה, מי שלא מכיר את זה, זה נשמע סרט בדיוני ולא הגיוני, אבל המציאות הופכת על הפנים. כל מי שרוצה יכול למצוא את הנתונים שאנחנו מדברים עליהם, לחפש אותם, למצוא אותם, כי זה לא מפורסם בתקשורת הממשלתית ולא הממלכתית וכו', אלא זה רק מה שאנשים פרטיים מדלפים, מצליחים להדליף לציבור. אבל את השאר הם מצליחים לטרפד ולהעלים ולסלק כדי שהציבור לא ידע את האמת. אבל הפריצה הזאת לארץ ישראל הייתה מתוכננת מתוך ישראל. דהיינו, לא נדבר עכשיו על המפקדים, על המח"טים, לא יודע מי החיילים שמסכנים שעושים אותם בשר תותחים, ונקרא לב לדעת כמה חיילים שלנו הלכו בגלל אותם הרשעים האלה. אבל בסייעתא דשמיא בעזרת השם, יהי רצון שהם בגדר הרוגי מלכות, ויהי רצון שגם אנחנו נזכה שיגיע בפקודה להיות הרוגי מלכות. אין מיתה יותר טובה מזאת. כל המצוות שלא תעשה בחיים שלך, אתה לעולם לא תגיע לאפס קצה ולדרגה שאתה יכול להגיע להם, תהיה הרוג מלכות. ומה עוד שאין על דין על כל מה שעשית פה בעולם הזה, ועשית הרבה עבירות. אין דין! נו, אז מה יותר טוב מזה? אני רוצה לעשות כרצון השם, לא להגיד יאללה אני אחיה איך שאני רוצה ואחר כך למות, לא, אני רוצה לעשות רצון השם 100%, אבל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אני יודע מה יהיה, מה לא רוצה. אני רוצה להגיע, ריבונו שלנו, דבוק אליך. אז אותם חיילים זכו למות על קידוש השם. ויהי רצון שהם יזכו להיות החלוק של הפורפירה של הקדוש ברוך הוא. וינקום את דמם בעזרת השם לעינינו. אבל לענייננו, למי שהבין מה שאמרנו כאן עכשיו, אפשר שהמכתב הזה עכשיו שהגיע האחרון, מה שנקרא, של בנות ישראל, שהן חטופות כרגע בידי הערבים, וברור כשמש בצהריים, על אף שהם כבר, אחד המקרים אמרו את זה, אבל מה הם עושים להם שם? שהשם ישמור ויציל. אבל זה נבואה. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ואיך זה מתחיל אבל? כמו שזה מתחיל עכשיו, בקטנות. אבל איך זה ימשיך? אם לא נעשה מה שצריך כמובן, זה יכול לבוא ברחמים כל רגע, תלוי בנו. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה העיר ונשסו הבתים והנשים תשכבנה. והיום לצערנו הרב מתעללים בהם. פשוט מתעללים בבנות האלה. אז אני אומר, אם אנחנו נתפוס את המסר עכשיו, שזה לא יגיע לכל הארץ, שזה לא יגיע למצב שאנחנו, שעוד מעט פה ברחובות תראה מכוניות של שם ירחם. אפילו לא רוצים לראות פה מכוניות של ארצות הברית, שכביכול באים לעזור באצטלה של עזרה, ואחר כך הם העריצים הכי גדולים שיכולים להיות. האויבים הכי גדולים שיכולים להיות. וזה בדיוק מה שאמרנו מקודם, שכולם יבואו לירושלים. אז זה מגיע באצטלה.
זה מגיע בצורה של עזרה וסיוע. יביאו לפה הרבה חיילים, הרבה זה, כביכול להשליט סדר. מי צריך את הסדר שלכם? 4 שעות. פותחים את הגדר, למי שמבין בכלל מה זה הגדר הזאת ואיך איך כוח צה"ל מתוכנן לגדר הזאת, שכל הקפצה הכי קטנה, כל איזה משהו הכי קטן שיש בגדר, הכוחות מוקפצים לשם בין כמה שניות לעד דקה. ופה בא טרקטור, פותח, וכולם מבסוטים, צועלים, שמחים, נכנסים, אופנועים, מבסוטים, כולם ברגל, רצים. איפה כל כוחות הביטחון? 4 שעות עושים טבח! איפה כל כוחות הביטחון? 10 שעות, 10 שעות. 8 שעות, 10 שעות. 8, אז אני בכלל חשבתי רק 4 שעות. איפה כל כוחות הביטחון? זה התחיל 6:30 בבוקר. אז עכשיו מנסים לשקר אותנו עוד הפעם. מה להגיד? הם הפילו עם רחפנים וזה, עשו קריסה, מערכות, קשקושים בגרושים. זה לסבן אותנו מה שנקרא. אסור לנו לאכול את השקרים שלהם. אבל לדעת שזה הכל מת בורא עולם. אבל אתה יודע מה קורה, שאתה אומר לאנשים דברים כאלה, אומרים לך קונספירטור. אין בעיה, אני קונספירטור מובהק. אני יודע שהקונספירציה היא האמת. וכל השקר השני הוא הקונספירטור האמיתי. זה אתם בטלוויזיה שרואים כל היום חדשות וכל הזה, אתה יודע מה? ישבתי אתמול אצל אדם אחד, וככה אבא שלו ראה חדשות. ואני בדרך כלל נוהג ממש לא לראות חדשות, בכוונה לא לראות, אבל אני שומע ואז אני אומר לו, אתה מעכל את כל אתה קורא את המפה נכון כמוני או לא? אז שואל אותי מה, אמרתי לו, תקשיב טוב. הרי הכל זה הדרג הגבוה אני קורא לזה, בסדר? נקרא לזה ככה. לא נקרא, אפשר לקרוא לזה בשם של הילד, כמו שאמרו, דיפ סטייט, אתה יודע מה, משלת הצללים, וכל ביל גייטס וכל החבריו שם. קלאב שוואפס, אני יודע איך קוראים לו, שוואפס. מצולם ומתועד, יגיעו אליך. שימחה שמו ושם זכרו מן העולם, שיבוא. אני מוכן לקבל אותו בסבר פנים לא כל כך יפות. ואני מוכן, רק כשהוא יגיע, אני אגיד, אני אעשה לשם ייחוד קודשה ברוך שכינתה, הרי אני בא למחות את זכר עמלק, וישסף לו את הגרון בשמחה ובטוב לבב. מי זה? מי? כל ביל גייטס. אני לא יודע אם זה פילם, זה ערב רב, זה כל הסטרא אחרא בלבוש אנשים, פלא פלאים. טוב, אבל מה אנחנו יודעים אבל שזה הכל בית בורא עולם? ומה המטרה של בורא עולם בכל הנושא הזה? הקדוש ברוך הוא כותב בתורה ואומר, יהיה מצב, אם לא נעשה מה שצריך, שיהיה כזה קטסטרופה, שעם ישראל אפילו לא ידע מה קורה, אני לא זוכר את הלשון המדויקת, אבל כתוב שעם ישראל מתבעלים ונופלים על פניהם, והולכים ובאים ואומרים להיכן נלך ולהיכן נבוא. זה בכביש 4, והקדוש... כאן אולי איזה 200 כדורים. מה אתה עושה בחוץ? יהודי שברא. בוא. אז ישראל מתבעלים ונופלים על פניהם ואומרים להיכן נלך ולהיכן נבוא. יהיה כזה בלגן. ואז הקדוש ברוך הוא אומר להם, אל תתייראי. כי כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילך. הגיע ימי גאולתך. לא זוכר את הלשון המדויקת, אבל הגיע הזמן גאולתכם. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, וכתוב שזה יהיה כצירי הולדה. אתם זוכרים איך הייתה הלידה של האישה פעם? בהתחלה זה מתחיל לומר לך, מה קרה? לא, נראה לי זה ציר. מה? אבל עוד בזמנו, אמרה יעשו ילד, אמרה שניים. אז זה, לאט לאט זה מתחיל גובר, לאט לאט זה מתחיל להיות כבר לא. בהתחלה היא צוחקת, מבסוטית, נראה לי צירים, אולי צריך לנסוע, אולי לא, אולי כן, אולי זה. שמגיעים הצירים הרציניים, פניה כבר, זה לא אותם פנים, פתאום אתה רואה על הפנים שלה שהיא כבר סובלת. וככל שזה מגיע יותר ויותר ויותר, הציר נמשך יותר, והכאב יותר, עד שמגיעה הצעקה האחרונה, שהיא כבר ממש חושבת שהיא כבר הולכת למות, ואז לידה חדשה של עולם חדש בעולם. הרי כל אדם, כל ילד זה עולם, נכון? אז עולם חדש נולד. גם פה. כאשר אנחנו נגיע, או נעשה את מה שצריך לעשות. אבל הזמנים הקשים הללו, אז אנחנו צריכים תמיד לזכור ולשים לנגד עינינו שמה זה? זה דבר שהוא טוב ומבורך. זה רק כדי להביא אותנו לאיזה מצב?
של לידה חדשה של מלך המשיח. אם נחזור חזרה למשל של אותו בן המלך שנמצא בג'ונגל כבר 20 שנה, כמו בועז, שהוא כבר רגיל, אומר, תשמע, אני לא מכיר, לא יודע מה זה בית מקדש, לא יודע, מה אתה רוצה ממני שאני אבקש, אתפלל, אבכה, לא יודע, נכון? אני לא מפונק. אבל אתה, כשאתה אומר לילדים שלך משהו, כשאתה אומר לילדים שלך משהו, אתה מצפה שיאמינו לך. ואם הם לא מאמינים לך, אתה מקווה ומבקש, ואומר להם, אפילו אם אתם לא מבינים, תעשו, כי תאמינו לי, ויהיה לכם טוב, נכון או לא? כך אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אפילו אם אתם לא מבינים, תאמינו לי, כדאי לכם, תעשו את זה, יהיה לכם טוב. אז נאמר שבן המלך 20 שנה בג'ונגל, והוא התרגל, הוא לא מפונק, כמו בועז, לא מפונק. הולך, עושה כביסה ביד, הכל, מה הבעיה? מי צריך ארמון? בשביל מה? עכשיו תהיה בגדים נקיים, עכשיו תהיה, הלך עקב בצד גודל, תאכל מכל המטעמים, למה לא טעמת מהסלט הזה, ומזה עזוב, תן לאכול מה שבא. תרגלנו. תבינו, הנמשל הוא מדויק. היום אתה אכלת, מה אכלת היום? עוד לא אכלתי. אני לא צוחק, הארוחה האחרונה אתה מבין מה זה בן המלך בג'ונגל? אתמול בלילה, אני לא צוחק. אתם מבינים מה זה בן המלך בג'ונגל? בן מלך? בן מלך! בן מלך! לא אכל כל היום. תענית. למרות שהיו סון תענית, היה איזו קבוצה שעשתה תענית היום. בעזרת השם. וצריך, זה כדאי שהוא מבורך. בעזרת השם. אני האמת גם חשבתי לעשות ושכחתי, ובבוקר שתיתי ואז נזכרתי. יש לך עוד הרבה הזדמנויות. צערנו. אבל מוריי ורבותיי, תבינו את המשל והנמשל. הנמשל שאנחנו, או יותר נכון להגיד לחזור בבן המלך, בן המלך נמצא בג'ונגל כבר רגיל, לא מפונק. כן, אבל למה אתה לא מפונק? למה אתה רגיל? להיות בג'ונגל? אז עכשיו באים ופתאום באים הם רובים, פאפה, יורים בו. זה ככה שוברים לו את החלונות, הורסים לו ודופקים לו, עכשיו הוא בא, נלחם על שלו. בוא נצא למלחמה, מביא כמה מאנשי הכפר שם בצדדים, חניתות, עניינים, מתחיל לריב איתם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה פירוש מה אני אעשה? מה, לא אשמור על זה קיים? לא אשמור על מה ששייך לי? כן, אתה צודק, אבל אם אתה מגלה שמי שהורס לך זה עבדי המלך בעצמם, אז מה אתה צריך להבין? מה אתה צריך להבין? שהמלך מחזיר אותך הביתה. שהמלך רוצה שתחזור חזרה הביתה, כבר שכחת שאתה בן של מלך, מה לעשות? אתה לא מבין, תבקש, תחזור, אי אפשר להחזיר אותך בשתבקש. תבקש, תחזור, נחזיר אותך, אתה לא מבקש. אז צריך לעורר אותך, איך לא עוררים אותך? שלחתי לך, אומר פעם אחת, דוב, בא, כל פעם שלחתי לך משהו, לא הבנת. עכשיו התחלתי להוסיף בך. שתרגיש. ואם זה לא הולך בבית, ניתן גם בך, ניתן גם שיקחו בך, ייתנו לך מכות. אבל זה כואב, שיכאב לו, ואז מה יבקש? פתאום הוא יזכר, יגיד, אבא, אני רוצה לחזור חזרה הביתה. אותו דבר אנחנו. הקדוש ברוך הוא מלכה בנו, למה? תבקשו למה? לא לחזור לעבודה, כמו בסגרים של הקורונה. תבקשו לחזור לבית המקדש. עכשיו אנשים מתפללים, כמו שאמרת מקבלים קבלות. זה מבורך, זה מצוין, זה מה שצריך לעשות. אנחנו צריכים לעשות תשובה דחוף. אבל מה צריך לבקש? ותבנה את בית המקדש במהרה בימינו, ריבונו של עולם, תאמר בצרתנו, די, תבנה, די, אנחנו רוצים את קרבתך יתברך, לבקש אותו, לא נבקש. ריבונו של עולם, תחסל את כל המחבלים, תחזיר את כל החיילים לשלום, צריך גם את זה לבקש, אבל זה לא העיקר. אנחנו שמים את כל מגמתנו למען, יאללה, שיחזור השגרה, שיפסיקו את הירי טילים, ונחזור חזרה לעבודה. שיפסיקו את הזה, או שנחסל את עזה, ואז יהיה לנו שקט, ונחזור חזרה לדוביי. לא, עד שזכרתי את השם. פעם היה באיטליה. רגע, לא סיימנו, שנייה אחת, נו, כמה דקות, רגע, אנחנו צריכים לסיים פה את הזה. מה אנחנו צריכים באמת לעשות? לקרוא את המכתב נכון, לפני שזה יתפשט. לעשות תשובה דחוף. לומר אנא השם, חטאנו, אבינו, פשענו, עשינו כך וכך, ולסור מכל הדרך הרע שעשינו. יעזוב רשע דרכו, וישאב את מחשבותיו. מה? סידר לנו שלא אומרים את החנון. סידר לנו את הזמן הזה.
אפשר להגיד תשובה כל הזמן. כן, לא, תחנון בסדר. לא אומרים בסדר. אבל רגע, רציתי להעביר עוד איזושהי נקודה מקומות שרגע, שאמרו, אני כן. תנו לי רגע להיזכר בעוד נקודה אחת. איך אני יודע שאנחנו הולכים לקראת מלחמת גוג ומגוג? כמו שאמרתי לאותו אחד אתמול. אמרתי לו, אתה קורא את המפה נכון? שואל אותי מה. אמרתי לו, תקשיב טוב. כמו במגדלי התאומים, למי שיודע, ואם זה שמע לכם בדיונית, אני יכול להוכיח לכם את זה, וכל מי ששמע את זה ואמר לי, עשה לי ככה תנועה כזה של, אתה כבר הגזמת, די, הגזמת כבר. אחרי שהוא רואה את ההוכחות ואת הראיות, הוא אומר, אבל מגדלי התאומים לא נפלו על ידי מחבלים ולא על ידי מטוסים. זה היה פיצוץ מבוקר של אותו קלאב שוואפס, שזה הוא היה בעלי הבניינים בעצמו. הוא התמין בהם פצצות, ולא רק פצצה, שתי פצצות לשתי הבניינים, אלא עוד כמה פצצות לכל הסדר קומות, כדי שהם ירדו בצורה ישרה גם. פיצוץ, משהו. מבוקר. רק איך הם עשו את זה במטוסים? פשוט מאוד, הם חיכו לכל מי שישלח צילומים שהוא צילם באותו זמן, כל מיני צילומי של אנשים שהיו באזור וכו', שלחו את זה לחדשות, בחדשות מיד, שזה הרי שייך להם, מיד עשו עריכה, מטוס כזה, אפילו מטוס מצוין גם שמו באחד הכיוונים, כאילו הוא נכנס בתוך הזה, פיצוץ וזה. למי שמבין מה שאני אגיד עכשיו, הכל יסתדר לו. מטוס לעולם לא יכול לפוצץ בניין. מטוס מתרסק על הבניין, לא נשאר ממנו כלום וצריך לרדת. זה למי שמבין מה זה בכלל מטוס. זה לא טיל, הוא מטוס. רגע. אבל כל שאר הראיות של כל הצילומים המקוריים של אותם אנשים שצילמו, מובאים במה שאמרתי לכם שאפשר להוכיח. אתה רואה את הצילום המקורי, אתה רואה את הצילום המפוברק, אתה רואה את זה גם בפריימים, מה שנקרא איטיים, ואתה רואה את הקטע האחרון, אתה רואה שהוא מפוברק, אחת לאחת. מה המטרה של כל זה? זה היה לכבוש את עיראק ועוד עוד 5 מדינות, או 4 מדינות. אז הם רצו לעשות, איך יכבשו אותם? על מה ולמה? מה אתם רוצים מהם? אנחנו רוצים שהכל יהיה תחת השליטה שלנו, הם אמרו. אז איך הם יעשו את זה? פשוט מאוד. נפוצץ את הבניינים. נגיד זה מחבלים שהם שם, ככה, נכנסים עכשיו לאיראן, ונכנסים לשם ולשם ושם, כובשים את כולם. והכל יהיה תחת שליטתנו. מה שנקרא, תרגיל של מי? של עצמם. אותו הדבר בדיוק. אותו תרגיל חזר על עצמו כאן בישראל. הם פתחו את הגדר, אמרו להם יאללה, כנסו, אף אחד לא ייגע בכם. כנסו! נכנסו! טבחו! הרגו! רצחו! אנסו! עכשיו, זה כל כך חמור! נכון? מה עושים בחדשות עכשיו? מה פעמים כל הזמן? מלחמה. צריך לכבוש את ידה. מלחמה, מלחמה. ישראל במלחמה. ישראל במלחמה. מלחמה, מלחמה. שימו לב! לא יגידו דבר, אין אחד שיבוא יגיד משהו חוץ ממה? צריך להילחם. וכל אחד יגיד את החוכמה, את הסיעור מוחות שיש שם, עם כל אחד עם חוכמתו, איך צריך לבוא למלחמה. צריך לכבוש, צריך להיכנס, גם עם קורבנות, והם אומרים את זה בפה מלא. הכל בזהירות, כן? אני אומר את זה ככה, אבל שימו לב שאומרים את זה. יהיה הרבה קורבנות, גם אם זה יבוא על חשבון בני הערובה, אין מה לעשות, אנחנו במלחמה. מה המטרה שלכם? שלהם המטרה זה בסוף לכבוש ולהגיע גם לירושלים. מה התכלית של כל הקדוש ברוך הוא מה עושה? אוקיי, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה את הכל בשבילי, אני עושה. אל תדאגו, אני הכל בשליטה מה שנקרא. אבל כל זה בגלל שאנחנו לא עושים מה שצריך. יש לנו 2 אפשרויות, בעיטה אחישנה. אם אתם רוצים בעיטה, ניתן לכם אחלה בעיטה ועולה. אתם רואים מה קורה? מה אנחנו עוד רוצים? זה בעיטה. חכים עד הרגע האחרון. לא רוצים לעזוב את התאוות. לא רוצים לעזוב את התאוות. אז מגיע עוד ועוד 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 ועוד. ובסופו של דבר זה הולך ומתגלגל. אם הם עכשיו בחדשות, שזה שייך לדיפ סטייטר, והם אומרים להם מה להגיד, וזה גם כן מוכח מה שאני אומר, כל מה שאני אומר לכם בסדר שמה, מוכח, אני לא אומר איזה דברים שהם בספק, בסדר? קיבצו, סתם ככה שתדעו, אני רק אגיד לכם באיזה, קיבצו כל סוגי החדשות שבכל העולם, את החדשות שבאותם משפטים הם משתמשים, אותם משפטים, חוזרים על עצמם, טק, טק, יש להם מה שנקרא
בדיוק מה להגיד. הם לא אומרים שום דבר של עצמם. מה? מוניטור. כן. מה? מנטרו. בדיוק. לא מנטור, מוניטור. בסדר, לא משנה, העיקר מובן שכולם אומרים אותו דבר. מובן. אמרו להם איזה משפט להגיד, וזה המשפט שהם רוצים שיכניסו עכשיו בציבור. עכשיו מה הם רוצים להכניס לנו כאן? מלחמה. ואז מה יהיה ההשלכות של זה? נביא לכם כוחות מארצות הברית, נסייע לישראל, אל תדאגו, אנחנו נהיה פה וכולי, טטטטטטטטטם, כל זה למה? כדי שיהיה פה עכשיו מלחמת עולם השלישית. בסופו של דבר זה התוצאה. אם אנחנו קוראים את המפה נכון, אנחנו צריכים לעשות תשובה עכשיו. ותשובה זה דבר שהוא מבחינת, כי קרוב אליך דבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. דהיינו, אדם צריך לבוא ולומר, ריבונו של עולם, כמה שיכול להעריך לפני גם ולתת שבח לפני הקדוש ברוך הוא, להגיד ריבונו של עולם, אתה האל גדול, גיבור ונורא, מה שהוא יכול להגיד, ולאחר מכן נגיד אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי, עשיתי כך וכך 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 וכל מה שהוא זוכר להגיד, ויגיד גם כן ויוסיף, וגלוי וידוע לפניך, כי לא במרד ולא במעל עשיתי ולא להכיסך נתכוונתי חס ושלום, אלא רק יצרי גבר עליי, והייתי כבן סורר ומורה לפניך, אנא השם, מחוק ברחמך הרבים את כל החטאים והעוונות שחטאתי וכו'. איך שהוא יכול לנסח את זה בלשון שלו, שינסח. אבל ברגע שהוא עושה את זה ואומר את זה, אומר רבנו יונה, נמחל לו. אם כולנו נעשה את זה וכולנו נפיץ את זה הלאה, מה שנקרא, ואם אחל לנו הקדוש ברוך הוא יאחל להחיש את הגאולה, ומה שכתוב כאן לא נצטרך לעבור אותו. אלא מה שעברנו עד עכשיו, שזה בקטנה מה שנקרא, יספיק. שזה גם כן ילך למה שנקרא לקורבן על עם ישראל, כל מה שהחיילים שהלכו, שם מרחם ושם ינקום דמם. וכל החיילות וכל כל הבני ערובה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יתמלא לנו ברחמים ויהפוך את הכל לברכה ולטובה. ונראה בעזרת השם בגאולה הקרובה, נזכה בעזרת השם כולנו לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו ברחמים. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. רבי חנן בן עזרא